והיום באינטרטנט, האם פייסבוק מוריד לכם את הממוצע? מה עושים סטודנטים 6 פעמים ביום? ומה עדיף, לעקוב אחרי האקסיט שלכם או ללמוד למבחן באינפי? כל זאת ועוד בפרק חדש של אינטרטנט, וידאו בלוג עברי על טכנולוגיה, מחשבים, רעיונות ואנשים. מיד אחרי האות. אהלן, היום אני רוצה לספר לכם על מחקר חדש אשר בדק את הקשר בין השימוש בפייסבוק לבין ממוצע הציונים של סטודנטים אמריקאים. זהו המחקר המקיף ביותר שהתפרסם עד כה שעוסק בסוגיה הזו, ובשונה ממחקרים קודמים, המחקר הזה משקלל לא רק את משך הזמן שאנחנו מבלים בפייסבוק, אלא גם את סוג הפעילות שלנו. כלומר, האם אנחנו משתמשים בפייסבוק על מנת לצ'אט עם חברים, לפרסם סטטוסים, לעקוב אחרי אנשים, לשתף לינקים, תמונות, קטעי וידאו ועוד. בנוסף, המחקר הזה גם משקלל גורמים אחרים אשר נמצא בעבר שיש להם קורלציה עם ממוצע הציונים באוניברסיטה או במכללה, כגון ממוצע הציונים בתיכון, השכלת ההורים, מגדר, גזע ועוד. במחקר השתתפו יותר מ-1800 סטודנטים אמריקאים בעלי התפלגות מאפיינים שדומה להתפלגות של כלל הסטודנטים במוסדות הלימוד שלהם, וביצע אותו הפרופסור ריי חונקו מאוניברסיטת לוק הייבן שבפנסילבניה. לפני שנגיע לתוצאות, בואו נתבונן בכמה סטטיסטיקות מעניינות. 92% מהסטודנטים דיווחו כי הם משתמשים בפייסבוק במידה כזו או אחרת. הפעילויות השכיחות ביותר בפייסבוק, לפחות על פי הדיווח של המשתתפים במחקר הזה, היו צפייה בתמונות, השארת תגובות על תוכן ובדיקה מה מעוללים משתמשים אחרים. לעקוב אחרי. הסטודנטים דיווחו כי הם מבלים בפייסבוק כשעה וחצי בממוצע ביום, שהם בודקים עדכונים בפייסבוק כ-6 פעמים ביום, וכי אורך גלישה ממוצע בפייסבוק הוא משהו כמו 24 דקות. זוהי עלייה חדה בהשוואה למחקרים קודמים שנעשו בעניין. אגב, משך הזמן הממוצע שהסטודנט מקדיש ללימודים מחוץ לכיתה עומד על קצת פחות מ-12 שעות בשבוע. ועכשיו לתוצאות המחקר. מוכנים? אז השאלה הראשונה ששאל ריי הייתה מה הקשר בין הזמן שסטודנט מבלה בפייסבוק, סוג הפעילות שהוא מבצע בפייסבוק וממוצע הציונים שלו באוניברסיטה. הוא מצא שלסטודנטים שמבלים יותר זמן בפייסבוק ממוצע ציונים נמוך יותר, ואולם לא בצורה משמעותית. על אף שמדובר בתוצאה מובהקת מבחינה סטטיסטית, יש לשים לב לשני נתונים חשובים. ראשית, לממוצע הציונים בתיכון יש קורלציה חזקה פי שניים מזמן השימוש בפייסבוק. ושנית, פער משמעותי בציון של מעל 7-8 נקודות ניכר רק כאשר התלמיד או התלמידה מבלים יותר מ-4 שעות ביום מעבר לזמן הגלישה הממוצע. כמו כן, המחקר לא מצא קשר בין מספר הפעמים ביום שבו אנחנו בודקים את פייסבוק ובין ממוצע הציונים. כמובן כל עוד הבדיקות האלה הן קצרות. על פניו, התוצאות נראות הגיוניות. ככל שאנחנו גולשים יותר בפייסבוק, קשנו פחות זמן ללימודים, והדבר גורר ירידה בציונים. אבל המחקר רצה לבדוק את ההשערה הזו בצורה מפורשת, וחקר האם קיים קשר בין הזמן אשר סטודנטים מבלים בפייסבוק, דחיפות הפעולות השונות שמבצעים בפייסבוק, ובין הזמן אשר הם מקדישים ללימודים. שלא במפתיע, המחקר מצא כי אכן חלק מהזמן שאנחנו מבלים בפייסבוק בא על חשבון הזמן אשר מוקדש ללימודים. ואולם, הדבר בלט במיוחד כאשר חל שימוש בצ'אט של פייסבוק. כלומר, מי שמצ'וטט יותר, לומד פחות. בשונה מהשאלה הקודמת שבדקה את ממוצע הציונים, הזמן אשר סטודנטים מקדישים להכנת שיעורי בית ולמידה לקראת השיעור הבא, דווקא אינו מושפע בצורה חזקה מממוצע הציונים שהיה לסטודנט בתיכון. אז מי כן מקדיש פחות זמן ללימודים? ראשית כל בנים.
מסתבר שבנות לומדות יותר. שנית, אלו שמצוטים בפייסבוק, ורק המקום השלישי, הזמן המצטבר של השימוש בפייסבוק לאורך היום. כמו כן, המחקר מגלה כי אלו שהיו להם ציונים גבוהים יותר בתיכון משקיעים יותר זמן, ושלמספר הפעמים ביום שבהם אנחנו בודקים מה חדש בפייסבוק, אין קשר לזמן המוקדש ללימודים. ממצא האחרון שנזכיר פה קשור לסוג השימוש בפייסבוק ולקשר שלו לממוצע הציונים. המחקר מגלה קשר חיובי בין ממוצע הציונים לבין מעקב אחרי חברים בפייסבוק ובין שיתוף לינקים. לעומת זאת, לפרסום סטטוסים בפייסבוק או שימוש בצ'אט יש השפעה שלילית על ממוצע הציונים. חשוב להזכיר כי המחקר הזה מגלה קשר, קורלציה בין משתנים, ולא מתיימר לציין סיבה בין הדברים. אולי האחד גורר את השני, ואולי השני גורר את הראשון, ואולי בכלל שניהם מושפעים מגורם שלישי שלא נלקח בחשבון במחקר הזה. למשל, אולי סטודנטים לומדים פחות מפני שהם מצוטטים בפייסבוק, אבל אולי להפך. אולי בגלל שהם לומדים פחות, יש להם יותר זמן לצוטט. פרופסור רי חונקו ביצע את המחקר הזה כחלק מסדרת מחקרים שבודקת את ההשפעות של השימוש בטוויטר ובפייסבוק בקרב סטודנטים. בין מחקריו האחרונים אפשר למצוא את השפעת ריבוי המשימות מולטיטאסקינג על הישגים אקדמיים והשימוש בטוויטר להגברת מעורבות סטודנטים ושיפור ציוניהם. אז אם יש לכם תובנות או הערות לגבי המחקר הזה, הסרטון הזה או בכלל, אתם מוזמנים לשתף את כולנו. אפשר להגיב באתר intertent.co.il או בדף של intertent בפייסבוק. אני שמח עליכם שתמצאו את זה. להתראות.